כלחן עולם, חמסיין אותה. לא סוף למש מושלט, אחי. חושבים שבאים לחמם אותנו כביכול. סיין את האורחתם שבאים לראות. אחי, סבתא שלי באה לראות. זה אחד המרגשים. תגידו, פה זה החזרות להופעת השקה? עזוב רגע את הופעת השקה. שמע, אתה לא מגיע עם אוטו מלוכלך להופעה. מה זאת אומרת? אנחנו פאקינג שרדר. כנס לאוטו, אנחנו נטפל בזה. אוקיי. מה אתה בו, יחנון? קח, נקה.